יוסף, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וימסור את חיילינו נעדרי צבא ההגנה לישראל ואת כל הנעדרים, החטופים והשבויים בתוך שאר אחינו בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה ובכללם הגר, אוריה, יובל ואופרי, בעבור שכל עם ישראל כאן ובכל מקום שהוא מתפלל בעבורם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ויוציאם מחושך וצל מוות, ומותרותיהם ינתק ומצוקותיהם יושיעם, וישיבם מהירה לחיק משפחותיהם, ויודו לאדונו חסדו ונפלאותיו לפני אדם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, ובדירי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה יפיגו, ונסו יגון ואנחה. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם, ויוציאם מצרה לרווחה, ומאפלה לאורה, ומשעבוד לגאולה, אשרה והגלה בזמן קריב, ונאמר אמן. המסר שאני רוצה להעביר גם מכאן, המקום הקדוש הזה, ולהזכיר לכולם בעצם על החשיבות של משפחה והחשיבות של ילדים לאב ושל אישה לבעל של המשפחתיות. אני חושב שזה מה שמחזק את כולנו ומחזיק אותנו ביחד, האהבה הזאת של אב לילדיו ולאשתו, ובלי זה בין שום דבר. ולהזכיר לכולם שזה מה שהכי חשוב לנו גם בתור עם, לחזק את הקשר הזה ולשאוף לדבר הזה שיתקיים במשפחתיות וכמה שיותר מהר. אני חושב שלא הייתי על הרגשת כזו בחיי עם כל הרגש הזה ששוטף אותי, הרגשה של עם ישראל ביחד של כוח ואמונה ותקווה מאוד גדולה שהמצב הזה ייפטר במהרה. אני חושב שבחינתי נעשה דבר מאוד גדול היום, האמונה הזאת שנכנסה בי, ומצפה לבשורות טובות ובקרוב, במהרה.